קבלו סוכריה לשבת תשובה, תשע"ט, שעשני כרצונו. במשך שנים, במקרה הטוב הייתי מגלגלת עיניים בכל פעם שהייתי קוראת את הגרסה הגברית של ברוך שלא עשני אישה. כאילו להיות אישה זה כזה נורא. כאילו להיות גבר זה יותר טוב מלהיות אישה. ואחר כך גדלתי והתחלתי לשמוע וללמוד דברים אחרים. למשל, שעקרת בית זה לא שם של גנאי, אלא תואר של כבוד שבא לבטא את הרעיון שאישה היא עיקר הבית, שבלעדיה הבית לא שווה כלום. שעל הכתפיים שלה מונחת אחריות גדולה מאוד, לא רק של העמדת הדור הבא, אלא גם חינוך שלו, להיות החוליה שמחברת ושממשיכה את שרשרת הדורות, את המסורת, את העברת התורה מדור לדור. כמו שכתוב, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. אמא היא התורה, בלי אמא אין תורה, אין לה תורה המשכיות בלי אמא. שמעתי גם שהאישה היא העיקר לא רק של הבית אלא של הגבר עצמו, שהיא לא רק העיקר שלו אלא שהיא ממש הבית שלו, שבלעדיה הוא חסר בית, הוא הומלס, הוא מסתובב תלוש ולא מעוגן, כי ביתו זו אשתו, כך כתוב. והתורה ממש מצווה עליו להעריך ולהוקיר, וממש כמו שכתוב, כמו שהרמב״ם כותב, לאהוב אשתו כגופו ולכבדה יותר מגופו, כי בלעדיה, כמו ששר שלומי שבת, הוא באמת רק חצי בן אדם. אחר כך קראתי מה דעתו של הרבי מלובביץ' על כל תנועת הפמיניזם, שזה באמת מאוד מעניין לשמוע מה הוא אומר. הוא כותב ככה: התנועה הזאת הביאה לתוצאה הפוכה לגמרי ממטרתה המוצרת. דווקא היא יצרה אצל נשים רגשי נחיתות עמוקים ביותר. מה יכול להיות משפיל יותר ממצב שבו אומרים לאדם שאסור לו לחיות ולפעול בהתאם לאישיותו ולתכונותיו המיוחדות, אלא ששלמותו תתבטא רק בכך שיעשה את כל המאמצים ויאבק וילחם כדי לחכות מישהו אחר ולהידמות אליו. איזה ראייה מדהימה. אנחנו הרי רואים בשנים האחרונות מצעדים שלמים של גאווה יוצאים לרחובות בדיוק בגלל זה. החופש להיות מי שאתה, ולא לחנוק את העצמיות שלך כדי להיות מישהו אחר. והרבי מלובביץ' ממשיך וכותב: התנועה הזאת גרמה לנשים סי של היעדר הכרת הערך העצמי, וטיפחה בהן שאיפות לבטל את עצמיותן, ולעשות כל מאמץ להידמות למישהו אחר, לגברים. ואז התחלתי לחשוב ברצינות יותר גדולה על כל העניין הזה. אם זה ככה, אם התורה מחשיבה כל כך את האישה, אז למה מנוסחות ברכות השחר ככה בצורה כזו? למה הגבר אומר ברוך שלא עשני אישה, ואישה לא אומרת ברוך שלא עשני גבר? עכשיו אנחנו בעיצומם של עשרת ימי תשובה. התחלנו שנה חדשה שבאה עלינו בעזרת השם לטובה ולברכה. ראש השנה כבר מאחורינו, ולפנינו שבת תשובה. סיעם של הימים האלה עוד לפנינו, יום הכיפורים, שבו יחתמו הספרים שנפתחו בראש השנה. מראש חודש אלול כבר התחלנו לעבוד על תשובה, על התקרבות מחודשת לקדוש ברוך. ביקשנו סליחות על כל מה שעדיין לא הצלחנו. הקשבנו לשופר ועשינו חשבון נפש ובדקנו איפה עוד עלינו להשתפר. שופר, להשתפר, אותם אותיות. אבל עיקר העבודה של עשרת הימים האלה היא המלאכת הקדוש ברוך הוא, שזה אומר להגיע למצב שבו אנחנו רוצים לבטל את הרצון שלנו ולעשות את רצונו של השם, של אבינו מלכנו. למדנו כבר שרצון הוא צינור, אותן אותיות, ורק הוא הרצון יכול ליצור את הצינור שדרכו יכול להיווצר הקשר שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שמה שעולה מאיתנו אליו ומה שיורד ממנו אלינו. כמו שאמרו חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל: בניי, פיתחו לי פתח אחד של תשובה כחודה של מחט, ואני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרוניות נכנסות בו. זאת אומרת, אתם, מה שאתם, כל מה אתם צריכים זה לפתוח טיפלה, רצון אחד קטן, לפתוח פתח קטן בצינור הזה, כל כך קטן כמו קוף של המחט, כמו איפה שמכניסים את החוט במחט. ואז אני אפתח לכם פתחים כל כך גדולים שעגלות וקרוניות, שקרונות של רכבת יכולים להיכנס בו, כזה גדול. זאת אומרת, מה שאנחנו צריכים מפה זה להתחיל ליצור, לפתוח את הצינור הזה, קטן קטן, ואז הצינור הזה נפתח בגדול מהצד השני.
וככל שהרצון שלנו קרוב יותר לרצונו של הקדוש ברוך הוא, הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא קרוב יותר, הצינור רחב יותר, פתוח יותר, התקשורת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זורמת יותר בקלות ובטבעיות. זאת אומרת שלהמליך את הקדוש ברוך הוא זה להגיע למצב שבו מה שאנחנו רוצים זה מה שהוא רוצה. בלי הפרעות של גוף, של חומר, שרוצה כל מיני דברים של העולם הזה, אלא התחברות לנשמה ולמה שהיא רוצה, שזה להתחבר בחזרה עם המקור שלה, עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו בעצם מבקשים לעשות את רצוננו, רצונו. כמו ששר ישי ריבו המקסים, ואני רוצה לעשות רצונך כרצונך, באמת ובנתמים, אחת ולתמיד, בלי מסכים, בלי מסכות, בלי לרצות לרצות. אז אם הכי חשוב זה לעשות את הרצונו של הקדוש ברוך הוא, אז למה הגבר אומר ברוך שלא עשה אני אישה? את התשובה נגלה מברכה אחרת של ברכות השחר, ועל זה יש גם סיפור יפה ששר עליו אהרון רזאל שהולך ככה. שאלו פעם את הרב שח, למה אומרים, כוונה למה מברכים בברכות השחר, שלא עשה אני גוי, ולא אומרים שעשה אני יהודי? ענה הרב ואמר, הקדוש ברוך הוא עושה שלא תהיה גוי. אתה עושה שתהיה יהודי. כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם כל הפוטנציאל שתמון בנו בתוך תוכנו, להצליח במשימה שלשמה הגענו לעולם, להיות לא לעם. כמו שלמדנו בראש השנה, שהוא היום שבו נברא האדם, היום הרת עולם, הרב גינזבורג, יצחק גינזבורג מלמד שהמילה עולם זה אותיות עם לא. מי זה העם? עם ישראל. למי זו לא? לקדוש ברוך הוא. היום הרת עולם, כי כל העולם, כל הבריאה של הקדוש ברוך הוא, נהרתה עבור עם ישראל, עם לו, העם שלו. כמו שכתוב בפרשת יתרו, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. אבל אנחנו צריכים לעבוד בשביל זה, זה לא בחינם. כדי לזכות בשפע שעשיית המצוות מעניקה לנו, אנחנו נדרשים להתאמץ מאוד. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם נשמה יתרה, שלא כמו הגויים. אבל כדי לחיות כמו יהודי, להגיע לפוטנציאל הגבוה הזה התמון בתוך תוכנו, בשביל זה אנחנו צריכים לעשות. אבל מהו רצונו של הקדוש ברוך הוא? נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. זה מה שאני רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. אני רוצה שהאדם יהיה דומה לי. אבל איך אפשר להיות דומים לקדוש ברוך הוא? הרי כתוב, אין לו דמות הגוף ואינו גוף. מסביר לנו הרמ"ק רבי משה קורדוורו בספר תומר דבורה, האדם ראוי שידמה לקונו, לא בחיצוניות אלא בפנימיות. הרב יובל כהן אשרוב מלמד אותנו שהמהות של הקדוש ברוך הוא היא השפעת אור אינסוף. הוא במצב נתינה תמידי, הוא לא מקבל, הוא רק נותן. זו הצורה שלו, זו הדמות שלו, זה הרצון שלו לתת. על אותו משקל שאנחנו מברכים שלא עשני גוי או שלא עשני גויה, מברך הגבר בבוקר, ברוך שלא עשה אני אישה, כי כדי להגיע לדרגה הרוחנית שהאישה נמצאת בה, הוא צריך לעבוד מאוד מאוד קשה. ומה מברכת אישה בברכות השחר? ברוך שעשה אני כרצונו. היא לא מברכת ברוך שלא עשה אני גבר, על משקל מה שהגברים מברכים ברוך שלא עשה אני אישה, אלא היא מודה לקדוש ברוך הוא שהוא ברא אותך כך, שהקדוש ברוך הוא עשה אני כרצונו, שרצונה הוא רצונו, ברוך שעשה אני כרצונו. שמלכתחילה הוא ברא אותה עם רצון שהוא קרוב יותר לרצונו של הקדוש ברוך הוא. מלכתחילה רצונה של האישה דומה הרבה יותר לרצונו של הקדוש ברוך הוא. ברוך שעשני כרצונו, כי רצונו ורצוני דומים. הוא רוצה לתת ואני רוצה לתת. אישה מטבעה וביולוגית מניקה, מעניקה, נותנת, זה הצורך שלה להאכיל אחרים, להעניק לאחרים, לתת לאחרים. ולכן היא מודה לקדוש ברוך הוא שעשה אותה קרובה במידותיה אליו, שהיא לא צריכה לעבוד קשה כל כך. הרי על דברים אחרים אנחנו מברכים על לשון השלילה, ברוך שלא עשה אני עבד, ברוך שלא עשה אני גוי. אישה לא צריכה לעשות כלום על מנת להיות נותנת, כך הקדוש ברוך הוא ברא אותה. ועל זה אני חושבת שהיא מודה לו, שעשה אותה כמוהו, שהיא רוצה את מה שהוא רוצה, לתת את הנשמה ואת הלב. מלכתחילה ברא הקדוש ברוך הוא את האישה שקל לה הרבה יותר לעשות רצונה רצונו. כי מלכתחילה רצונה קרוב יותר לרצונו, שמראש היא במקום גבוה יותר מבחינה רוחנית, ולכן היא מברכת ברוך שעשה אני כרצונו. מעכשיו בכל פעם שאת מגיעה לברכה הזאת, תהי מאוד גאה שזאת הברכה שאת מברכת כל בוקר, ברוך שעשה אני כרצונו. תזכרי שאת מברכת ככה לא ממקום נמוך,
אלא ממקום הכי גבוה שאפשר, המקום שבו הרצון שלך והרצון של הקדוש ברוך הוא זהים, לתת. תודה השם שבראת אותי ככה, שמלכתחילה רצוני קרוב לרצונך, שמהותי קרובה למהותך, שכל כך בטבעיות אני יכולה לרצות את מה שאתה רוצה, להתקרב אליך, להמליך אותך. מכל הלב הקדוש ברוך הוא תודה. תודה. ברוך שעשיתני כרצונך. שנה טובה ומתוקה וגמר חתימה טובה. שבת שלום ושובה וברכה. באהבה ממני סמדר. דבר התורה הזה מוקדש לעילוי נשמת חנניה שלום הנרי בן אמרם. תהי נשמתו צרורה בצרור החיים.